אוקיי, סיביליזיישן 4, יחידת הרחבה ביונד סורד. לא שיחקתי כבר כמה חודשים. בואו נראה איך יהיה. ננסה גם להסביר מה אני עושה, גם לא יותר מדי לחפור, לשתף בצורת מחשבה לאן אני רוצה להגיע ומה אני רוצה לעשות, וגם להסביר את הקונספטים של המשחק. אז קודם כל נתחיל עם משחק. אפשר לבחור אפשר לבחור סוג מפה. אני אבחר את המפה הרנדומלית. רמות המים, אני אתן לזה להיות בינוני, כי אם שמים את זה על רנדומלי זה יכול לתת הרבה מים, ואז יש אני תפוע באיזה אי, לא משנה. האקלים נעשה אותו רנדומלי. ומנהיג רנדומלי. מקווה שיצא לנו משהו טוב. אוקיי. רמה מונארק, שזה רמה אחת מעל בנובל, אתה והמחשב אותו מסטלר עד לוורלורד, אתה יותר חזק מהמחשב, בנובל אתם שווים, אין לך יתרונות, אף אחד יתרון, ומנובל מתחיל היתרון להיות למען המחשב, מכל מיני בחינות. אז אנחנו במונארק, שזה שתיים מעל הזה, זה רמה גבוהה, אבל יש עוד שלוש רמות מעל. בוא נראה אם יצא לנו. אוקיי, זרה יעקוב, קוב, טוב, מהאימפריה האתיופית. אוקיי, יחידות הטכנולוגיות התחלתיות, ציד וקריאה. ציד הוא די מיותר בדרך כלל, קריאה זה לא רע. מבחינת היחידות, היחידה המיוחדת היא של המאסקמן, יחידה יחסית מאוחרת, אז האורמו הווריור זה המשופר. מתחיל עם קידום פרסט טרייק. קיצור, יחידה לא כזאת חזקה. הבניין זה תחליף של המוניומנט. מה זה? �25 אחוז תרבות על בניין מוקדם. טוב, נראה לי שניצחון תרבותי זה איפה שאנחנו צריכים ללכת עם המנהיג הזה ועם האימפריה הזאת, כי הוא גם קריאטיבי ומאורגן, שאנחנו כבר נראה מה זה אומר. בואו נלך ללידרס. זרה יעקוב. אוקיי, אז מה שזה אומר שכל עיר מתחילה עם שני תרבות, שזה דבר מצוין, כי בדרך כלל צריך לבנות איזשהו בניין ראשוני כדי להרחיב את הגבולות של העיר שלך, פה הוא פשוט אוטומטית הערים שלי יגדלו. ייצור כפול של ספרייה, שזה אחד הבניינים הראשונים הכי חשובים, ותיאטרון, שבסדר. ו-Organize, Civic. טוב, אז זה מכור שאנחנו הולכים על התרבות. בואו נראה מה קורה מבחינת מפה. מתחילים עם מתיישב, עם מתיישב מתיישב, ופה יש לנו סקאוט. וצריך לבחור איפה אני אבנה את העיר הראשונה שלי. אני חושב שזה מיקום לא רע. פה זה נראה כאילו יש לנו ים. כן, פה בהחלט יש ים, וים, אוקיי. יש פה את הפרות שיתנו לנו מזון, יש פה את החיטה. כאן יש אדמות שלא נראות איי איי איי. מה, נתיישב על הבננות?
בוא נראה מה קורה פה, נשלח את הסייר שלי. מעניין מה יש פה. נראה כאילו זה ממשיך להיות עבר לא משהו. כאילו אני מרוויח אדמות טובות יותר. מצד שני פה אני נמצא על נהר שנותן לי עוד בריאות למתיישב. יש פה נהר שאם אני מתיישב עליו לידו זה נותן בריאות ונותן גדילה מהירה יותר. אם אני אעלה לכאן, כאן זה בלי. כן, מה מבחינת תפוקה יש לי? יש לי 1, 2, 3, 3 מקומות תפוקה. יאללה, אני בונה פה את העיר. מעניין. אוקיי, קודם כל אני אבנה פועל כדי להתחיל להשתמש בפרות האלה, להשתמש בתירס הזה כדי לגדול. צריך פועל וצריך טכנולוגיות. אז הטכנולוגיה הראשונה שאני אקח זה חקלאות, ואחרי חקלאות אני אחקור ראיית בעלי חיים. עם החקלאות אני אוכל לבנות על התירס שדה ובעצם להתחיל לקצור הרבה מזון שיגרום לגדילה מהירה של העיר שלי, ואחרי החקלאות אני אחקור את ראיית בעלי חיים ואני אוכל לבנות כאן מרעה שיכניס לי תפוקה. עם זה מזון, זה סמל של מזון שגורם לגדילה של אזרחים, זה מטבעות זהב וזה תפוקה. עם האוכל מגדילים את האוכלוסייה של העיר וככה אפשר לעבוד עוד משבצות. כל עיר לפי מספר האזרחים שיש, ככה זה מספר המשבצות שאפשר לאבד. אז ותפוקה זה מגדיל את היכולת לייצר יחידות ומבנים, וזהב עוזר בחקר של הטכנולוגיות, בלתחזק צבא ועוד כל מיני דברים. אז בואו נתחיל לחקור חקלאות. העברתי את התור. אוקיי, עכשיו מבחינת מה שאני רוצה לעשות בתורות הראשונים זה קודם כל למצוא מקום להתיישב בו, מקום להתיישבות הבאה שלי. עכשיו האזור פה נראה אזור טוב לעיר עם כסף. יש פה שטחים פתוחים, יש פה משבצות מישורים ליד נהר שזה מקום טוב לעשות כסף. זה נראה כאילו פה יש לי איזה ג'ונגל, שג'ונגלים זה לא מקום טוב להתיישבות, לפחות לא בהתחלה. קודם כל בוא ניכנס לכפר הזה, ייתן לנו איזה משהו קטן ונחמד. מה קיבלנו? או, מפה. נתנו לנו מפה של הים. תודה רבה, מאוד עזר לנו. נעת. נעביר תור. כן, אוקיי, פה יש ג'ונגל, אז כל האזור הזה יהיה מיותר. אני לא הולך להמשיך לחקור אותו. אוקיי, התרבות התמלאה והגבולות גדלו, ועכשיו, אוי, יש פה חיטה. שיט, הייתי צריך לרדת למטה, ידעתי. איזה פספוס. חבל. אולי אני אדפוק פה איזה עיר. חבל. אוקיי, נמשיך לחקור. אורז. מה יש פה? קצת זהב, תמיד טוב. אני לא נכנס לכאן כי לא מעניין אותי.
זה שיש פה ג'ונגל זה מקום, אם אתם רואים, בלי משאבים בכלל. פה יש אוכל אחד, אוכל אחד, אוכל אחד, לעומת שני מזון ופלוס זהב. גם אתה לא יכול לקרות את הג'ונגל עד שאתה לא חוקר את האיירון וורקינג, עבודה בברזל, אז יש עוד זמן עד לשם. אז כרגע אני בכלל לא חושב על להתיישב במקומות האלה. הופה, טכנולוגיה, מיסטיקה, סבבה. אפשר לבנות את הבניין המיוחד. הופה, פרות. פרות. עוד ים. גילו את הבודהיזם. בודהיזם has been founded. יאללה, חקלאות. שלב הבא, animal husbandry, כמו שאמרנו. טורק. נשלוט, ניכנס פה לכפר הזה. עוד, גם לא רע, עוד צייר. יאללה, בוא נסרוק את השטח. עוד מעט יצא הפועל, נוכל להתחיל לעבוד גם. נשלח אותו, נסרוק לנו את החלק המזרחי, נשלח אותו למערב. נראה מה קורה. ננסה גם למצוא את הסיביליזציות שאנחנו מתחרים איתם. איפה כל השכנים? כדי שהשכנים יהיו נעים בעיניי, או מלא ג'ונגל. אוקיי, אחרי הפועל נבנה לוחם כדי שקצת יהיה פה הגנה בכל זאת, ונשלח אותך ישר לבנות לנו חווה שם. כן, תבנה חווה. תתרפא לך. יאללה, תור הבא, ואולי יהיה לנו מזל, ברגע שחוקרים ראיית בעלי חיים אז מופיעים על המפה הסוסים, ואם יש לנו מספיק מזל ויהיה לנו סוס קרוב, אז נוכל לבנות יחידות צבאיות חזקות. הופה, סוסים בקרבת מקום. אוי, יש פה מיקום מעולה לדעתי. מה לך? ישר יהיה לי את האורז, ישר יהיה לי את הסוסים. יש לי אחת, שתיים, שלוש מקומות שזה. כן, זה יכול להיות אחלה של עיר, זאת תהיה העיר הבאה שלי. כן. אולי זה אפילו? אבל לא, זה לא שתי מש... צריך שתי משפצות, אם אני טועה, לפחות מרחק בין עיר לעיר. אבל אם הייתי יכול כאן... טוב. יפה מאוד. אוקיי, מה הדבר הבא שאני אחקור? מה הדבר הבא שאני אחקור? נראה לי שאני אחקור את הגלגל, כי גם זה נותן לי לבנות שבילים, ואני ארצה עוד מעט לבנות עיר ולחבר בין הערים שלי על ידי שביל, וגם זה נותן לי לבנות את הצ'ריוט שצריך בשבילו פרסוסים שגילינו שיש. אז זה נראה לי טכנולוגיה הכי טובה בשבילי כרגע.
זה שקה, אחד שאוהב לתקוף אותך. תהיה לנו בעיות איתם, זה בטוח. אוקיי, בנינו פה את השדה, ומ-3 זה הפך ל-7, שזה אומר גדילה מטורפת באקסום. שלב הבא, לשלוח את הפועל הזה לכאן, שיבנה פה מראה. גידו את האינדוריזם. זה ייתן לי עוד אחד מזון ועוד שתיים עוד אחד מזון ועוד שתיים לתפוקה. כדי להבין מה זה אומר שתיים לתפוקה, כרגע יש לי את העיר שלי שמייצרת לי תפוקה אחת וזהו. אם אני רוצה שני תפוקה, אז אני צריך לעבוד את המשפצת הזאת לדוגמה, וכדי לעבוד אותה אני צריך לוותר על המזון פה. כן, עכשיו כרגע יש לי 4 גדילה, כרגע עוד אני גודל עוד 4 תורות ומייצר את הלוחם עוד 8 תורות. ואם אני הולך לכאן, אז אני מייצר אותו במקום 5 תורות 3 תורות, אבל הגדילה שלי עלתה מ-4 ל-6. אז אם אני פשוט יהיה לי פה עכשיו את המראה, אז אני גם אקבל את השתיים האלה ועוד מזון אחד. קיצור שווה. יאללה, תעשה את זה. הפרומושן, כן. קיבל רק מספיק חיילים, אפשר לתת לו קידום, ניתן לו הגנה, אקסטרה הגנה ביערות וג'ונגלים. מאחר וזה נראה כאילו זה הדיבור פה. יאללה, מה איתך? עד שאתה חוזר לעבוד, אתה תוקפים אותך עוד פעם, נו? מה יהיה איתך? אתה לא הגנה בג'ונגל, אני אעביר אותו לג'ונגל. הופה, יש לנו את המראה. מצוין. עכשיו השאלה היא מה הדבר הבא. אני רוצה שכבר יהיה לי שביל. יכול לבנות שבילי. פה זה 2 תורות. טוב, פשוט יצא לי טוב בזבוז, אבל בסדר. יאללה, בנינו לוחם. כן, מתיישב חד משמעי דחוף. אני אעביר את התור, כי אני אמור לעשות איתו. נשאיר אותך להגיד. יאללה, יש לנו שביל. עוד מי יוזבן. עכשיו מה שאני אעשה, אני כבר אבנה את השביל שיחבר בין שני הערים. זה כרגע השימוש הכי טוב ופועל, לפי דעתי. מבחינת טכנולוגיה. בטח. הטכנולוגיה הבאה חייבת להיות ברונז וורקינג, כדי להתחיל לחשוף פה את כל היערות האלה.
אבל אולי גם פוטר כדי להשיג כסף. פרונסוורגן, פוטר, כן נעשה כסף. כבר מכין את השטח וגם צהל טוב ורחוק. אני גם רוצה כבר לבנות פה שביל גם כדי לחבר לעיר העתידית וגם כדי כמה שיותר מהר לחבר פה את הפרשים, את הסוסים, ולהתחיל לבנות צ'ריות. כבר יבנה פה שביל על זה. נבנה פה כבר חווה בשביל העיר החדשה שתהיה עוד מעט. נתחיל לבנות חווה. נבנה פה לוחם. יאללה, עכשיו אני אקח את האיירון וורקינג. בוא נתיישב, פאקר. Settle down. I should be going for poil. אין לי מקורות עושר. Luxurious items כדי לשמח את המתיישבים. טוב, אני אוותר פה על וורקר. טוב, אני כן אבנה פה וורקר. פה אני בונה עוד סטלר. אשקיע קצת בהתפתחות. יש עוד פעמים זולו. אשקיע קצת בהתפתחות. תרחב הרבה בהתחלה, אני רואה את זה, זה עובד אותנו. כן, יש לנו פרשים. נבנה פה, נתחיל להזרים כסף, נבנה פה עיירה. הופה, קשתים התחילו להופיע. אני צריך דחוף לבנות.
צבא שיגן עליה. דחוף אבל. יעזור לו גם. איפה תהיה עיר הבאה? עיר שתעשה כסף. כסף. טוב, לא יכול להיות שלנו גם מזל ויופיע לנו במקרה ברונזה פה, אה? בכלל נהיה מושרי. It is entirely seemly for a young man killed in battle to lie mangled by the bronze spear. צ'ריות, איזה צ'ריות. אין לה, אופה. יואו, כמה זהב. טוב. בוא נגיד שהעיר הזאתי זה עיר שהייתי מאוד שמח לכבוש יום אחד בעתיד. כן, מבחינת טכנולוגיה... הכתיבה זה כרגע הדבר הכי חשוב. כן, תגיד את שריות, מן. תגיד על עצמך. צריך להזרים הגנה, אופה. הרבה הזרמות של הגנה. התחילו לעלות עליי. לא בא לי על זה. יאללה, עיר הבאה. טוב, אני הולך לבנות עוד מרכבה למרות שלא, אה? לא לצורך, בוא נבנה. אני רוצה לתת לו לגדול, אז בוא נבנה את הסיטר הזה. זמן טוב לבנות, עוד מרכבה. עוד מרכבה, עדיף. יאללה, עיר חדשה, אהלן סהלן. מה אתה תבנה? דרך אגב, מחסן פורה זה טוב לך. יש לו סדן. טוב, אסטרטגיה שלי, אני לא יודע, אבל אני בין שני אימפריות. צריך להתחיל לייצר כסף פה גם.
כן, אני רוצה שזה יהיה. הלך, הלך. ביי. עכשיו השאלה היא, האם אני מתחיל להציק לו? למה לי יש פרשים ולא כנראה אין? יכול להיות שאני אפתח איתו במלחמה בשביל להקים אותו, להשיג בנו קצת כסף, נראה מה נעשה. טוב, זאת הולכת להיות עיר שהולכת לייצר לי כסף. זו המטרה שלה, סטון אג'. לא צריך עוד פועל, אחד פועל. צד שני, יכול לשלוח לפה שני פרשים שיהרסו לו את החיים. אני אבנה עוד אחד. לא מצליח להתאפק. אחד משמיט על אחד תראו אותו. שווה לי. פשוט שווה לי. את הפרשים התחילו להציק לו קצת. אופה, הוא בנה עוד עיר. הנה זה בדיוק הסיבה, אני לא צריך לעצור אותו. מניאק, אני שולח עוד אחד, שלושה נשלח לו, שלא התחיל להתפזר עליי. איך נתחיל לייצר פה כסף? בורדרס, חר על הפנים שלך. המטרה במלחמה הזאת הייתה אם אני צריך לתפוס לו כמה פועלים ובעיקר לעכב אותו. אין לו איך להתגונן מפניי, אני פשוט הולך להשמיד לו את כל העיר בירה שלו, אני הולך להשמיד לו את כל מה שהוא בנה כאן,
קצת לשדור ממנו כסף, ובעיקר פשוט להפוך אותו ללא רלוונטי כל המשחק, כי פה יש לי אותו, פה יש את הזולו שהם קשים ואני באמצע. Man need to protect himself. יפה. יפה. בואו נבנה שביל. נחבר להם. אז אני לא מקווה לכבוש את העיר, אין לי סיכוי, אבל להציק לו זה ועוד איך אני יכול. עושה זה בשמחה אפילו. זה אומר מספיק טיפש לצאת מהעיר שלו, אנחנו נראה לו שזה היה טיפשי מצידו לעשות דבר כזה. טוב, כן, אני רוצה להתחיל לעבוד על המדע שלי. לא, אני חייב עוד כזה, כי נשארתי בלי. כן, בוא נתחיל לבנות מכרות פה. שיט, הייתי צריך ללמוד מתמטיקה. זה טעות. זה טעות. אני שמח אותם. תמיד נעים. זה יפגע לו בהתקדמות. Thank you.
יש פה עיר שלו, שאני פשוט אתן לו לגדול, ואז אני אקח לו יותר כסף. יש לו פה כל מיני שבילים שהוא עשה לעצמו. אפשר לנתק אותו, נתק את הערים אחת מהשנייה. תמותו. יש לו, וואו, כמה מקורות. איזה עיר לקבוש את העולם, אחד או שניים כובש אותה, אין ספק בזה. עכשיו אני רוצה לבנות ספריות לכל הערים שלי כדי לקדם את המדע. למה הוא איתי? איתי איתה. לא, עכשיו שיהיה לו בהצלחה, אשתו הולך להישאר כאן ו... אפילו יהיה כאן וזהו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אני את של עשיתי. I'm worst enemy of Shaka. Declare war on our friends. This is your friends. תתחילו לתקוף. כמובן זה טעות. אני אעשה את אופן בורדרס, אני רוצה להתחבב על הרעות של הסון אחד המניה כזה. Bacteria in the organs and the bone, and easier.
להתגונן על עצמי, למרות של השקע יש ספירמן, ספרינס. אך. עוד אחד. בבקשה. טוב, הוא עומד לצאת מהמצב שהוא נמצא בו. אני חייב איירון וורקינג. יפה. לייברי. איזה פטע איזה. מספיק לבינתיים, אז יש לי שלושה ערים. אני התחלתי מלחמה יזומה עם הסומרים כדי בעצם לעכב אותם, וכיתרתי להם את העיר בירה, והם בעצם ההתפתחות שלהם כמעט לכל המשחק. כנראה הסיכוי החזרה שלהם הם נמוכים, ואני אשאר פה עוד המון המון תורות, כי אין להם מקור של ברזל שהם יכולים לבנות ספירמנים, אז הם נשארו רק עם קשתים ואני הולך להטריד אותם עד שאני אכבוש אותם. מבחינת הזולו הם פה הופכים להיות מפלצות, יש להם מרחב, יש להם הרבה זהב, ואני המטרה שלי הבאה זה לבנות עוד לגלות איפה יש ברזל, להתיישב עוד עיר אחת. בוא נבחר איפה. לפי דעתי פה, ככה אני אקח כאן את הנחושת, ואני יכול לבנות יחידות שיכולו להגן אליי מהזולו. כן, אז העיר הבאה שלי תהיה כאן, ובסופו של דבר לכבוש את שני הערים האלה, להגן על החלק המערבי שלי, ולהתחיל להתכונן למלחמות במזרח. יאללה, נתפגש במשחק הבא.